חברים יקרים, תראו באיזה מציאות עקומה אנחנו חיים. לפני כשבוע היה את כל הסיפור המחריד כאשר מחבלים נכנסו בבית חולים בג'נין ותפסו את הגופה. ככל הנראה, או יש כאלה שאומרים שהוא עדיין הוא היה חי, אחר כך כנראה נפטר, אנחנו לא מכירים בדיוק את הסיטואציה, אבל בוא נגיד, לקחו את הגופה של בחור צעיר דרוזי ישראלי, חטפו אותה על מנת להשתמש בזה כנראה כקלף מיקוח, וראינו שהחברים הישראלים הדרוזים לא ישבו בשקט, הם יצאו, עשו פעולות שקודם כל לפי החוק כנראה הן אסורות, אבל אני יכול להבין, אפילו שאני לא מסכים עם הפעולות האלו, אני יכול להבין את הראש שלהם. מבחינתם הם מכירים טוב מאוד את הסיטואציה בישראל, את הסיטואציה איך מתנהגים עם האסלאם הקיצוני, ועם מה שנקרא האויבים המחבלים, חטפו ככל הנראה, כמו שנראה, חמישה ערבים מחברון, עם נשקים וכו', ואמרו להם, עשו סרטון שאמרו שאם אתם לא משחררים את הגופה, הם יעשו, לא יודע מה הם יעשו, יהרגו וכו', לא יודע מה, את אותם ערבים. בתוך שעות שבורות, המחבלים שחררו את הגופה והגזירו אותה לאחינו הדרוזים. עכשיו בוא תראו מה קורה. בסיטואציה הזאת, כמעט ולא שמענו את התקשורת הישראלית ואת השמאל הקיצוני בישראל, לא שמענו אותם לבוא ולדבר נגד הדרוזים. לא אמרו כמעט וכלום. כל הסיטואציה הזאת, כל הסיפור הזה, עבר כערף עין. עכשיו תחשבו, אם חס ושלום באותו סיטואציה, המחבלים היו חוטפים גופה של יהודי ישראלי, בוא נגיד מתנחל, והמשפחה שלו, או החברים שלו, או ישראלים חיילים מתנחלים, היו עושים משהו דומה. באים ותופסים בכוח, איך הם חוטפים ערבים מחברון, ואומרים, או אתם מסחררים את הגופה למחבלים, או אנחנו הורגים את הערבים. מה התקשורת הייתה אומרת? חברים, בוא נחשוב, מה התקשורת הייתה אומרת? רק התקשורת, כל המדינה הייתה קמה על הרגליים ורודפת אחרי המתנחלים ומלכלכת נגד הימין, מלכלכת נגד כל המתנחלים, נגד כל המתיישבים ביהודה ושומרון, מתלכלכת על כל הדתיים, עושה דמוניזציה, וכמובן השב"כ הייתה בצורה מאוד מאוד מהירה תופסת את אותם יהודים ומתנהגים להם כמו יהודים מחבלים. בסדר? אנחנו מכירים את הסיטואציות האלה. עכשיו, רואים את הסיטואציה בין אחד בין השני, ואנחנו אומרים, רגע, רגע, מה קורה פה? מה קורה פה? עכשיו, ביחד עם זאת, כמה ימים אחרי זה, מגיעים אנרכיסטים, שמאלנים קיצונים, אנטי-ישראלים, בחברון, ומתחילים לעשות הפרת סדר נגד חיילים שלנו, נגד החיילים שלנו בחברון. ככה שזה בסופו של דבר כמה מהחיילים הגיבו בצורה קצת אולי יותר אגרסיבית לאותם אנרכיסטים, לאותם שונאי ישראל שמלחמים נגד הצבא, וכל הסיטואציה שלהם זה ממש, כל הסיפור שם זה ממש ללכלך נגד הצבא, ללכלך נגד מדינת ישראל. בסופו של דבר, כמה הצבא בלי לבוא ולהגיד אני צריך לבדוק מה קרה, מה לומר או קלה, ישר איך אומרים נגד החיילים. ועכשיו אחד מהחיילים אפילו שהוא לא הגיב, רק דבר היחיד שהוא אמר, הוא אמר כאילו אמירה פוליטית, נכון שזה אמירה פוליטית אסורה לכאורה בצבא, אבל אם זה כאשר משתמשים בצבא לעשות את ההתנתקות, את הגירוש מגוש קטיף, זה בסדר, אין בעיה לערב את הצבא עם הפוליטיקה. כאשר הם לפעמים לוקחים את הצבא לעשות כל מיני פינויים של המאחזים של יהודים, אז שמה זה לא מעורבות פוליטית. הלאה, אבל בואו נעבור את זה הלאה.
אותו חייל, אחד מהחיילים, אמר לאותו אנרכיסט, לאותם שמאלנים קיצוניים שבאו להפריע, הוא אמר להם, אוטוטו יבוא בן גביר ויעשה פה סדר. על האמירה הזאת, תגידו שזה פוליטית, לא פוליטית, אוקיי, בוא נגיד שזה פוליטית. על האמירה הזאת, החייל קיבל 10 ימים כלא. וזה דבר לא מובן מלכתחילה. אותה מערכת, צבאית, מדינית, כל המערכת הזאת, שכלפי הישראלים הדרוזים, הם באים ועושים כאילו מעשים שלכאורה, כמה שאני יכול להבין, זה, איך אומרים, זה ממש, איך אומרים, בעייתיים, אפילו שאני יכול להבין. וכל הכבוד, קודם כל, שאני מבין אותם, וכל הכבוד שזה בסופו של דבר, קיבלו את הגופה של, של, של הבחור המסכן. אבל הם עושים דבר כזה, והכל עובר בשקט. ומצד שני, כאשר חיילים שלנו נמצאים תחת התקפה תמידית על ידי ארגונים שמאלנים קיצוניים, ומגיבים קצת באלימות, שזה גם לא נכון, אבל אותו חייל ספציפי אפילו לא הגיב באלימות, הוא אמר אמירה כזאת, בסדר, על זה אתה שולח אותו 10 ימים בכלא? מה קורה פה? אז אנחנו מבינים פה את איך אומרים את הדבר, בראש של השמאל הישראלי הקיצוני, הכל זה מעוות. הכל זה מעוות. ובסופו של דבר, אם דרוזי או ערבי יעשה ככה או ככה, יכולים להכיל. אבל אם יהודי יעשה ככה או ככה, לא, מה פתאום? שמה הם כאילו יעמדו עם הרגליים האחוריות נגד, כאילו, נגד היהודים הלא טובים. זאת אומרת, אם אתה יהודי פטריוט, אם אתה יהודי ימיני, אם אתה יהודי שאכפת לך מהיהדות, אכפת לך מהציונות, אכפת לך מהמולדת, אכפת לך מארץ ישראל, מעם ישראל, וגם אכפת לך מתורת ישראל, אתה האויב של השמאל הקיצוני. לא כל השמאל, אבל השמאל הקיצוני, מה זה, הוא מגדיר את עצמו פוסט-ציוני כבר. חלק מהם מגדירים אפילו את עצמם אנטי-ציונים. זאת הבעיה, ואנחנו צריכים יכולים לבדוק אותה, ואני אומר, גם בעזרת השם, באמת, אני מקווה שיקום פה ממשלת ימין על מלא מלא, ובאמת, בעזרת השם, אנחנו מקווים שאיתמר בן גביר יעשה פה סדר.